צריכה עוד להיות קצת לבד הלילה. אני יכולה לראות טלוויזיה? זה בסדר, הבנתי. לא. אני פשוט חייבת קצת לנוח. ברור. גם אני צריכה לנוח. די, נו. לא, סבבה. נורא. אל תלכי ככה, כן? אין בעיה, באמת. את לא הראשונה שאני פוגשת. את לא צריכה להרגיש לא נעים. את לא חייבת לי כלום.